היי אנשים, מה קורה? אני מיכאל, אני השכן של מיכל. בטח אתם שואלים את עצמכם, וואלה, מי אתה? וואלה, מה אתה עושה בסרטונים שלה? בואו אני אסביר לכם, וואלה, תרגעו. דבר ראשון, להירגע. נו, את הכבוד שמגיע לי, וואלה, אני למדתי מאמא שלי, מאבא שלי. כל דבר בחיים, דבר ראשון, כבוד. אני מכבד אותך. אתה תכבד אותי אפילו יותר מאשר אני מכבד אותך, למה מי אתה? תכבד אותי. אז ככה, אני אסביר לכם. וואלה, מיכל באה אליי, וואלה, היא אומרת לי, תקשיב, מיכאל, אני לא יודעת מה לעשות, סרטונים שלי משעממים, וואלה, אין לי כוח כבר, אני לא יודעת למה, אף אחד לא אוהב אותם, וואלה, אני צריכה גבר, וואלה, אני צריכה מישהו שיש לו. אני צריכה למצוא איזה מישהו חתיך. ככה, אחד עם שרירים. אני חושב שיש לי שרירים. פעם אחרונה שבדקתי. יש לי. וואלה, אז אני אומר לה, עצרי, כפרה, שמע ממי, חכי שנייה. וואלה, מיכאל פה, בא לעזרתך ו... וואלה, אני פה, אחותי. בכל מקרה, מיכל כנראה לא סיפרה עליי, לא דיברה עליי. זה כי היא דלוקה עליי כבר הרבה זמן. וואלה, אני הגרל נקסט דור, אז במילים הגבריות, אני דה בוי נקסט דור. אני שכן ממש קרוב שלה ברחוב. ככה, בוא נגיד שאני לא בדיוק בקטע שלה. שתחפש אותי בסיבוב, איך אומרים ככה. בכל מקרה, אני אמרתי, תרגי, אני אעשה סרטון לצופים המגניבים שלך. אני אפסיק לחפור, למה מיכל תמיד חופרת, ווואלה, בנים, זה עם שלא חופר. אם אתה בן, תעשה לייק לסרטון, ותרשום בתגובות למטה, וואלה, אני לא חופר. כי וואלה, אנחנו לא חופרים. אנחנו רק מדברים הרבה. ככה קוראים לזה בשפה הגברית, כמו שאני אומר. בכל מקרה, היום אני אדבר איתכם על דברים שוואלה מעצבנים אותי בבנות. הקטע הזה, שהן אוהבות להשתנות מעונה לעונה. עכשיו אנחנו בסתיו, נכון? וואלה, פתאום בסתיו, היא מתחילה להיות לי יותר אפנה. כאילו, וואלה, פתאום התחילה לבוא לי, פעם היה לה בקיץ, כזה שפתון, אודם, איך שלא קוראים לזה, אנא ערף, וואלה, עזבו אותי בחד דינק. היה לה... הנה, מיכל הביאה לי את הדבר הזה, קרא לזה אודם. 374 זה המספר, רשום לוריאל. זה צבע בורדו. כן. ככה מסובבים, נכון? אני לא טיפש, וואלה, לא טיפש. ככה, הנה. אז... כאילו צריך למרוח את זה על השפתיים. וואלה, אני אעשה לכם, איך קוראים לזה? סוואץ' היא קוראת לזה? סוואץ'? הנה, תראו מה זה הצבע המפחיד הזה, כאילו. אחותי, וואלה, בקיץ היו לך שפתיים יותר עדינות, ככה נטורל, טבעי כזה. ככה, מה היה לה? אני זוכר, היה לה ורוד. מה את אומרת לי? שפתאום הגיע הסתיו, אז החזייה שלך בקיץ הייתה לבנה, אז פתאום בסתיו היא שחורה? פתאום הכל נהיה לך, פתאום שמה לי סמוקי איי? זה וואלה, אני מבין בזה, בוא'נה, אני טוב. בוא'נה, השפתיים שלנו יהיו שחורות? לא מבין את זה. בוא'נה, אם אתה גבר ואתה לא מבין את זה, לייק לסרטון. עוד דבר שאני לא מבין. אופין! וואלה, הקטע הזה של להדליק נרות בריח של חורף, של סתיו, של קר, של ברר. מה הקטע? וואלה, זה, קוראים לזה גארדן ריין. זה בריח הגשם, ככה היא קוראת לזה. וואי, זה באמת בריח של גשם. בכל מקרה, איפה? הנה. זה הדבר החביב עליי. וואלה, אני נגד סיגריות, אני לא מעשן, אבל תמיד אני שם את זה בכיס למקרה שמיכל תרצה להדליק נר. כי יש קטע של בנות להדליק נרות בכל חור שהן נמצאות. בכל מקרה,
נר, בואו נדליק ביחד נר. אין לי מושג איך שרים את השיר הזה, אני... תזרמו, תזרמו. בכל מקרה נשים את זה בצד. אני אבקש משאלה. הלוואי שבנות יפסיקו עם השטויות שלהם, אמן. טפו, טפו. חיביתי. בכל מקרה. אמן שיתגשם, וואלה. גם מיכל. טוב, לא מיכל. וואלה, מיכל מגניבה. אבל יש הרבה יוטיובריות שאוהבות לשים נר ברקע. מה? וואלה, עוד משהו? איך הן קוראות לזה? פאזי סוקס? פתאום במקום נעלי בית, יש לה גרביים חמימות על הרגליים. וואלה. וואי, זה הריח של מיכל. איכס. מגעיל. לא, אני לא אוהב. לא מבין את הקטע של פתאום? אוי, גרבי צמר, וואי, זה כזה כיף בסטאר, יאו. אחותי. נו מה, את אישה? כן, אישה, לא משנה. עוד משהו? צעיפים. פתאום יש להם סקארף קולקשן. יש להם אוסף צעיפים, ככה מתנטפת לי, ככה הולכת לי. אוי, כל כך קר, תביא לי את הצעיף. אחותי, מה נסגר? פשוט עשי לי כובע מגנים. זהו, ועשי חמה, לוהטת, כמוני, כמו מיכאל. והקטע הזה, שהן תמיד לוקחות את ה... כזה מג שלהן, הספל עם התה או עם הקפה, ואז תמיד מה הן אומרות? וואלה וואלה, תביא את הקצפת. וואלה, אם הן לא שמות פה קצפת, זה לא מספיק טמבלר, זה לא מספיק אינסטוש. קטע, זה כל הזמן צלמות לי באינסטוש, מעניין לי את ה... כאילו, זה לא מספיק מגניב, זה לא סטארבקס אם אין בזה קצפת. אחותי! תני לשתות וזהו, זה מתקרר! וואלה, עכשיו שאני חושב על זה? מה זה הדבר המטונף הזה? מה זה? Falling in love. כאילו, יש לה פה שלט שהיא הכינה, כי שטויות של ה... DIY לחדר. כאילו fall, כאילו star, ואז היא תאהבה, in love. לא יודע, לא הבנתי את הקטע, וואלה. עזבו גברים, לא מבינים. אני היחיד שמבין, אל תצחקו איתי. בכל מקרה, למי שלא יודע, למיכל יש בקרוב יום הולדת, 22 לעשירי, יואו, זה החודש! וואלה, מיכל מתרגשת, וואלה, היא אמרה שיש לה איזה הגרלה מסמש, משהו של כרטיסי ברכה, כן? וגם כזה, זה כזה... כן, הנה, זה המעטפות, וגם איזה יומן, משהו מחברת, לא יודע, אנא ערף, יש לכם כאן תמונה. בכל מקרה, אם אתם רוצים לזכות בהגרלונת הקטנטונת הזאת, כנסו לאינסטגרם של מיכל, וכן, תעשו את כל החוקים, זה מופיע בקופסת המידע למטה. וואי, תמיד רציתי להגיד את זה, יואו, איזה מגניב אני. שיהיה לכם חג שמח, ניפגש בסרטון הבא. אני בטוח שמיכל תצטרך אותי למה היא משעממת טיחו! יאללה ביי, נשמו. אני רוצה שנייה לעשות את האודם הזה. אני חייב לראות איך שמים אודם. נראה לי אני שם את זה טוב. איך מתאים לי? נראה לי אני עכשיו יותר יפה ממיכל. יואו, שבנות לא יתחילו איתי בתגובות, אל תתחילו איתי. וואי, אני פנוי, אבל לא עד כדי כך. קול מי, בייב.